פשוט הרב שניאור, הרב מאיר, הרבנים, התלמידים, קהל קדוש, השם יברך אתכם, והריקות יילחם ברכה עד בלי די. אמן. בבריאות. אמן. בשמחה. אמן. בתורה. אמן. בעוצמה. אמן. בגבורה. אמן. באמונה. אמן. בשכל טוב. אמן. במידות טובות. אמן. שאור השם יזרח עליכם. אמן. ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. אמן. אנחנו עסוקים בשבועות האלה בפרשיות שעוסקות באבות. וכל פעם שאני נמצא בפרשיות האלה, כל פעם שאני מברך ברכת מגן האבות, מגן אברהם, כשאתה אומר אלוקי אברהם, יותר אתה מכוון, ואחר כך ביצחק אתה, בלוקי יצחק יותר מכוון. ובדרך כלל אני לוקח ככה לכל השנה כולה מהפרשיות האלה להבין מה זה אלוקי אברהם, מה זה אלוקי יצחק, מה זה אלוקי יעקב. ובסופו של דבר, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא זוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לנו, לבני בניהם, למען שמו באהבה, וזה מתבטא במלך עוזר ומושיע ומגן לנו, נכון? רואים את זה בחוש. ואתה אומר, ברוך אתה השם מגן אברהם. מה זה מגן אברהם? מגן בני אברהם. מה מגן אברהם? כי באמת, הכוחות של האבות הקדושים נמצאים בתוכנו. וזה מופיע בהרבה מקומות, וכל אחד יכול לראות את זה, איך הכוחות של האבות הקדושים נמצאים בתוכנו. ובאמת, קראנו בסוף פרשת וירא, שעיקר ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, השבועה, בי נשבעתי, נשבעתי בעצמי, בי נשבעתי נאום השם, עיקר השבועה היא על עם ישראל. כי מה נאמר שם? כי ברך אברכך וארבע הרבה את זרעך. ככוכבי השמיים, ככל אשר אספת הים, וירש זרעך את שער אויביו. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. זאת אומרת, השבועה שנאמרה לאברהם בהר המוריה היא עלינו. שעם ישראל יבורך ויתברכו בו כל העולם. וינצח את האויבים שלו. וירס זרעך את שער אויביו. ברך אברכך עוצמות של עם. זה מה שבי נשבע, אלוקים נשבע בעצמו. וזה היה מיוחד בשבועה שנאמרה בעקדה. אבל יש נקודה שאני רוצה לברר אותה, ללמוד אותה ביחד איתכם. יש דבר שחוזר אצל כל האבות, וגם הנביאים אומרים את זה, חוזרים את זה הרבה, זה מופיע בהרבה מקומות. כולכם מכירים, לפני ברית בין הבתרים, אותה ברית שבה השם אומר לזרעך, אתן את הארץ הזאת, ביום הוא קראת השם את אברהם ברית, וכו'. כולנו מכירים, ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. כולכם מכירים את רש"י, מה שרש"י אומר, הוציא אותו מהאוהל, דבר אחר, העלה אותו למעלה מעל הכוכבי, אמר לו, תסתכל מלמעלה איך זה נראה. אתה רואה? כל הבט מלמעלה למטה. אתה רואה את המציאות? אתה רואה איך זה נראה מלמעלה? כך יהיה זרעך. ואני הרבה פעמים חושב על המבט הזה שממנו אברהם מסתכל. והוא אומר לו גם עליה, אנחנו גם צריכים להיות שם. הוא אומר, אם אתה רוצה להבין מה הולך לקרות עם עם ישראל, אל תשאל אותי מה יהיה עם הבן שלי.
אני אראה לך את העתיד, את היציאה הירידה למצרים, את היציאה ממצרים, את היום שבו עם ישראל יזכה לרשת ארץ עשר עממים, שזה עוד לא קרה. שבעה זכינו, עשרה עוד לא זכינו. הוא מראה לו את כל ההיסטוריה מתחילתה ועד סופה, וקוראת איתו על זה ברית. אבל זה אפשר כשאתה נמצא למעלה, לא כשאתה נמצא למטה. כשאתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה את כל ההיסטוריה של עם ישראל, אז אתה יכול. והוא חוזר ואומר לו, זה אחר ככוכבי השמיים ככל אשר על שפת הים. ואותו דבר אומר השם ליצחק. ואותו דבר אומר משה רבנו. והנה שמכם השם ככוכבי השמיים לרוב. אבל כל אחד יודע שעם ישראל הוא 2%, 2 פרומיל מהעולם. אפילו לא 0.5%. 2 פרומיל, 3 פרומיל. ובלשון משה רבנו, כי אתם המעט מכל העמים. אז יש שואלים, וכולכם מכירים את השאלה, אז מה זה הבטנה, השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם? והוא אומר לו, הנה, ואתה שמכם השם ככוכבי השמיים לרוב. אז ראיתי זה פירוש, לא הפירוש, רוב המפרשים ככה אומרים. תלמידים, תקשיבו, שכשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם כמו כוכבים, הכוונה באיכות, אתם גבוהים, אתם לנצח, אתם מאירים, אתם משפיעים על כל העולם. כה יהיה זרעך, ובעיקר אתם גדולים. כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, ואעשך לגוי גדול, איזה גודל מדובר? איזה גובה מדובר? גובה של שחקן כדורסל? גדול כזה? מה איזה גודל? על מה מדובר? גובה של אייפל? של התאומים? איזה גודל? מה זה גוי גדול? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני אראה לך מה זה גודל. בוא תסתכל איך נראה היקום. אתה רואה את הגודל הזה? כה יהיה זרעך. תהיו גדולים. אנחנו חוזרים ואומרים את זה כל קדיש. כל קדיש. ששמו של הקדוש ברוך הוא יתגדל עלינו, יתגדל ויתקדש, וגם אתה אומר, השתבח והתפאר והתרומם והתנסה והתהדר והתעלה והתהלל, שמי דקודשה בריחו, לאלה, מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה אדם ערן באלמה. הרבה יותר ממה שאתה רואה פה במציאות בעולם הזה. אל תספור את המציאות, את הגודל האלוקי המתגלה עליך במשקפיים של העולם הזה. צא החוצה רגע, תתבונן, ואז תוכל לראות. אתה, אברהם, רוצה יותר להבין על מה אני קוראת אותך ברית? בוא, אני אצא לך רגע החוצה, תראה את הגודל, תבין על מה אני מדבר. וגם אנחנו נדרשים כבני בניו של אברהם אבינו לחזור לאותה התבוננות. כשאתם מברכים, מברכים כל יום ברכת יוצר המאורות, אז דורשים מאיתנו, מרוממים אותנו, מעלים אותנו כל יום למציאות הזאת של המלאכים. אומרים לך, איך המלאכים מודים לקדוש ברוך הוא? במשקפיים שלהם, ביכולת שלהם לראות ולהסתכל. אז איך הם מודים לקדוש ברוך הוא? כן? מראים לך איך הם מודים?
אז אומרים לך, המלאכים, כשהם מסתכלים אל למעלה, כן, על מאורי אור שיצרת, הם היפה רוח הסלע. ומה הם מברכים? הם אומרים, כולם עושים באימה, וביראה רצון כניהם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה, ובטהרה, ושירה, ובזמרה, ומברכים, ומשבחים, ומפארים, ומקדישים את השם אל המלך הגדול, הגיבור, והנורא. בעיניים שלהם, נכון? בעיניים שלהם הוא גדול, גיבור ונורא. נכון? ובשפה ברורה ונעימה, קדושה, כולם כאחד, עונים באימה. אתה, כשאתה אומר קדוש, קדוש, אתה אומר את זה באדישות כזאת, מספר סיפור? בוא אספר לך מה קורה אצל המלאכים, או שאתה מתחבר איתם. איך? כשאתה אומר קדוש, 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 אתה אומר, אני פה בעולם הזה, שוכני חומר, הם שמה ברום מעלה, הם יגידו קדוש, באמה ובירה, בסימן, אני אגיד, באדישות. כן? שלום. יחד כולם קדושה לך יש על ישו. אתה אומר את זה כמו שהם אומרים את זה. איך אתה יכול לומר את זה כמו שהם אומרים את זה? איך אתה יכול לומר? אתה חייב ללכת בדרכו של אברהם אבינו ולהתבונן מהגודל כמו שהוא התבונן. להיכנס להם, לעיניים שלהם. אתה מסוגל? וכשאתה אומר את זה, מתאמץ להבין מה זה גדול. וואו, זה גדול. ברור שהקדוש ברוך הוא, לתמחשבה תפיסה בי, וכולה כלה חשיב כמה. אבל, לפני שאני בא כלה חשיב כמה, קודם כל להבין מה זה גודל, ומה יותר מזה. אבל קודם כל, מה זה גדול? אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא במושגים של תואר, נכון? גדול. אתה רואה את הגודל של העולם. אתה מבין מה זה גודל? על זה דיברנו. אתה רואה איזה גבורה נדרשת כדי להניע את כל הכוכבים האלה? איזה כוח צריך בזה? אתם יודעים, אומרים שהשמש יותר כבדה מכדור הארץ, יותר מכל כוכבי הלכת, בערך פי מאה. פי מאה מכל כוכבי הלכת. 98.6 אחוז מהיקום, מכדור, ממערכת השמש, זה השמש, ו-1.4 זה כל כוכבי הלכת. כלום. איזה כוח צריך להניע אותה? את כל הגלקסיות. איזה חוכמה צריך שהם, לא כמו שעון שוויצרי, עוד יותר. אבל זה לא שעון כזה קטן שאתה שמת על היד, אלא כוכבי ענק. חום של מאות אלפי, עשרות אלפי מעלות. איזה חוכמה. אין חקר את תבונתו. זה, על זה, על החוכמה הזאת, על הכוח הזה מדובר. כשאתה אומר גיבור, לא איזה בריון של זה, מתאבק. זה הגבורה האלוקית. זו החוכמה האלוקית. זה הרבה יותר, אבל קודם כל זה. זה הגודל האלוקי. כשאומרים הגדול, הגיבור והנורא, זה בעיניים שלהם. ואתה חוזר ומסתכל בעיניים שלהם. ורק אחר כך אתה אומר, אחרי שהבנת מה זה העולם, קצת הבנת, נכון? עכשיו שאתה אומר, אהבת עולם אהבתנו. אתה מבין איזה אהבה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אתה הבנת מה זה העולם? הבנת מה זה היקום? הבנת מה זה הגודל? הבנת מה זאת הגבורה? הבנת מה זה החוכמה? הבנת מה עוד
בנורא איזה גודל. מה אנוש כי תזכרנו, תחסור מעט מאלוקים לחבוד בדר תיאטראו. כשאתה מבין את זה, אתה אומר אהבת עולם נשמע אחרת. כשאתה אומר בקדושה, אחרי שאמרת קדוש וברוך, אם לא חשם לעולם, וואו. זה העולם שדיברנו הרגע. מה שאמרת בקדוש וברוך, על זה אמרת אם לא חשם לעולם. לא לעולם של הכפר שלך, ולא לעולם של קלינטון, או של טראמפ, או של בוש. על ישמחו השמיים ותגיע לארץ, יראה מהיום לא, תבל ויוש ובא, כל המציאות. על זה נאמר, אם לא חשם לעולם. אתה מבין מה? זה הגודל, זו הגבורה, זו התבונה. ולכן, אנחנו כל בוקר, וגם כל ערב, מדגישים את הגודל הזה, ומתוך כך אתה אומר, קריאת שמע. מתוך כך אתה מדבר על אהבת עולם אהבתנו. מתוך זה אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה אוהב אותנו, ואתה מגלה עלינו את שמך הגדול הגיבור והנורא. איך אנחנו אומרים בברכת אהבת עולם? כי בשם קודשך, הגדול הגיבור והנורא, בטחנו. זה השמות שהסגירו מקודם המלאכים, נכון? איך המלאכים אמרו מקודם? שכולם מעריצים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא, נכון? קדוש הוא? אז את מה שדיברנו שם, כי בשם קודשך הגדול הגיבור והנורא בטחנו, וזה שם השם שמתגלה עלינו. על מי נקרא שם השם הגדול הגיבור והנורא? עלינו. ככה אנחנו אומרים בתפילה. אבינו שבשמיים, חי וקיים, עשה למען שמך, עשה למען וחסד עבור כבוד שמך הגדול, הגיבור והנורא, שנקרא עלינו. כשהשם אומר לאברהם ויצחק לגוי גדול, זה שם השם הגדול שנקרא עליו. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, וירס לרחה את שער אויבה, ורדפו מכם 500, כי הגבורה האלוקית מתגלה בך. וכשכתוב, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, כי המורה האלוקי מתגלה עליך. שמך הגדול הגיבור והנורא שנקרא עלינו. לכן, גם דוד המלך, כשמדבר על הגאולה של עם ישראל, אומר, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל לכנס. דורנו, נכון? אנחנו בדור של בונה ירושלים השם, אנחנו בדור של נדחי ישראל לכנס, אנחנו בדור של הרופא לשבור הלב, כדי שאנחנו מרפא, את שברון הלב שלנו מהגלות, מחבש לעצבותם. פתאום מזכיר לנו דוד המלך את הכוכבים, מונה מספר לכוכבים, לכולם שומר תקרא. למה מזכיר לנו את הכוכבים עכשיו? כי מתי שם השם הגדול הגיבור והנורא נקרא עלינו? מתי הוא נקרא עלינו? מתי שם השם נקרא על אברהם הגדול, יצחק לגוי גדול? כשולל הארץ, נכון? לך לך מארצך, אל הארץ של הרקע, ו... יצחק לגוי גדול. תעלה לארץ, תזכה להיות גדול. כך אנחנו אומרים בתפילה, שמך הגדול הגדול שנקרא עלינו, גדולנו מקודם, נכון? וקיים בנו,
השם אלוקינו את הדבר שהבטחתנו על ידי צפניה חוזך, בעת היביא אתכם ובהתקבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ותהילה בכל עמי הארץ. בשובי את שבותיכם לעיניכם, אמר השם. כשאני מקבץ אתכם לארץ, כמו שאברהם נעשה גדול כשהוא בא לארץ, גם אתם תהיו גדולים בעת קיבוץ גלויות. איזה גודל? מונה מזמר הכוכבים וכולם שבוע תקרא. זה דבר אומר ישעיהו. ישעיהו הנביא, כשמדבר אל עם ישראל, בפרק מם, של נחמו נחמו עמי, כן? אותו פרק שמדבר על קיבוץ גלויות, נכון? על הר גבוה, נכון? עלי לך ובשר את ציון, הרימי בכוח קולך. ואז הוא אומר, תסתכלו, מי מדד בשעלו מים? ומי, מי זה זה ששמיים בזרת תיקן? יש פה מישהו שיכול למדוד את השמיים בזרת שלו? יש דבר כזה? נכון? מי קל בשליש אפר, מי יכול לשקול את כדור הארץ? לדבר על היקום. כדור הארץ הקטן הזה. כן? מי יכול? מי שקל בפלא שרים וגבעות במאזניים, מי תיקן את רוח אדוני ואיש עצתו יודע. מי, את מי השם התייעץ כשהוא ברא את העולם? יש מישהו כזה? אין, נכון? מי אין הורים, אין גויים כמר מדלי? אומרים שיש יותר כוכבים בשמיים מגרגירי חול על כדור הארץ. אתם מבינים את הגודל? זה הגודל. זה הגודל. כל הגויים כעין נגדו. מאפס ותוהו נחשבו לו. ואל מי תדמיון אל? ומה דמות תערכו לו? קצת קופץ פסוקים. אומר להם ישעיהו, יושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. הנוטה כדוק שמיים, והמתכם כאוהל השבת. שאו מרום עיניכם. וראו מברא אלה, המוציא במספר צבאם, לכולם בשם יקרא. כמו שנאמר לאברהם, גם פה, קיבוץ גלויות, הסתכלו לשמיים. אתם רואים את הגודל? מרוב עונים ואמיץ כוח, איש לא נהדר, נכון? אז עכשיו את הכוח הזה אני נותן לכם. איך אומר הפסוק? השם, אלוהי עולם השם, בורא קצות הארץ, לא ייעף ולא ייגע, אין חקר את תבונתו, נותן ליעף כוח. זה שמרוב עונים ואמיץ כוח, את הכוח הזה למי הוא נותן? למי שיושב בסדר ומגיע הערב, הוא עייף, הקדוש ברוך הוא, את הכוח הזה נותן לו, ולאין עונים עוצמה ירבה, ויעפו נערים, ויגעו, ובחורים קשול יקשלו, וקובע אדוני החליפי כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא יגעו, ילכו ולא יעפו, כך עשיתי לאברהם אבינו, אומר הפסוקים בהמשך. נתתי לו כוח כזה, אז הוא נצח את ארבעת המלאכים. אני השם ראשון ואת אחרונים, אני הוא. אני אותו אלוקים, כדור הארץ נע באותה מהירות, הכוח אותו כוח, החוכמה אותה חוכמה, הגבורה אותה גבורה, אתם אותם עם. מה שקיבל אברהם, קיבלו אתם. רק תפתחו את הלב, תכינו את עצמכם את כלי גדולים. כי שם השם נקרא, כשאתה לומד גמרא, הבו גודל אלוהינו. אל תהיו במוחין דקטנות. תהיו גדולים. תלמדו תורה בגדלות. תתפללו בגודל, מסילת ישרים בגודל, תברכו בגודל, תתפללו בגודל, תלמדו בגודל. לא בקטנות מוחין.
בשביל מה אתם פה בישיבה? בשביל להיות עם ענק, האדם הגדול בענקים, והשכר לגוי גדול. כך אומר השם על אברהם. ואברהם היו ילד גוי גדול ועצום. על מי דיבר? עליכם. כמובן שכל הגודל הזה לא הופך אותו לגבל גאווה חלילה. ואנוכי עפר ואפר. וזה לא סותר. כי אברהם הוא גם ככוכבי השמיים, וגם ככל שאר שפת הים. גם כעפר הארץ, וגם ככוכבי השמיים, וזה לא סותר. למה? כי הכל זה ממנו, זה לא כוח שלי. מה, משה יכול לקרוא את ים סוף? לא, אבל עם כוח השם בתוכו, קטן עליו. יהושע יכול להביא את השם שאתה ירח, דמיינס. אבל עם השם בתוכו, מה זה? פיפס. מה צריך להיות? כמו אברהם, כמו משה. משה שפירקה אמרת. זה הגאולה. לבוא לארץ, זה ודאי גאולה. לתור העצים, זה בטח גאולה. להקים קיבוצים, זה גאולה. להיות חיילים, זה גאולה. להיות גדולים, זה הגאולה. הגאולה. זה הגאולה. הבו גודל. כי שם השם מקרא, הבו גודל. לומדים גמרא, הבו גודל. שניים בקרב התרגום, הבו גודל. תהיו גדולים, בבקשה, תהיו גדולים, בבקשה, בתחינה, בבקשה, תהיו גדולים. אל תהיו מוחין דקטנות. בבקשה. עם ישראל צריך להיות אתכם גדולים, והעולם צריך להיות אתכם גדולים. סיפר לי אורי אריאל, שר החקלאות, פגשתי השבוע שעבר. הוא אמר לי, בדיוק אני בא עכשיו מפגישה עם איזה סיני אחד. אתם יודעים, בסין יש 1.5 מיליארד תושבים. אנחנו כמה? 6.6. הוא אומר, הוא בא לפה. יש לו חברה, נקראת עליבאבא. אתם לא מכירים, טוב שאתם לא מכירים. אבל זו חברת מסחר כזאת, שמוכרת דרך הזה, שווה יותר מתקציב כל המדינה. 500 מיליארד דולר. מכובד. האדם הזה לא חסר לו כלום. בשביל מה הוא בא? בשביל מה הוא בא לפה? מה חסר לו? הוא יכול לקנות את... את כל מגדל העמק הוא יכול לקנות. ממה שהוא מרוויח ביום. שמה הוא בא לפה? הוא אומר, אני באתי לפה ללמוד איך אתם עם כזה גדול. אנחנו 1.5 מיליארד, אנחנו לא גדולים כמוכם. איך אתם מצליחים לקטוף רבע מפרס נובל בעולם? איך אתם מצליחים את כאלה חדשניים, כאלה יצירתיים? איך אתם עושים את זה? תסבירו לי את הסוד. וזה הוא בא לפה. זאת אומרת, כסף אני יודע לעשות. למכור אני יודע. אבל איך אתם מצליחים להניב מהאדמה פי 10 מאיתנו? איך אתם מצליחים לנצח את כל האויבים שלכם? איך? איך? תסבירו לי את הסוד. והסוד נמצא פה בבית מדרש, בגמרות שלכם. אולי אתם לא יודעים איזה גודל יש בגמרות האלה, איזה גודל יש בארון הקודש הזה. אז משה רבנו אומר, אתם לומדים תורה, כי שם השם יקרא, הבו גודל, אתה לא יודע איזה גודל יש פה. כל יום נזכיר לך את זה, כל קדיש נזכיר לך את זה.
כל קריאת שמע להזכיר לך את זה. כי תורה בקטנות, יחסית כמובן, הייתה לנו בגלות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לך לך. מארצך, מולדתך, ותביאך אל הארץ אשר אראך. שם אעשך לגוי גדול. בדור הזה זכינו. אנחנו זכינו, מה שלא זכו דורות קודמים, שזכינו להגיע לארץ שבו גודלים להיות פה, ארץ מגדלת ענקים. באנו לארץ שמגדלת ענקים, אבל לא הענקים האלה השמנים, הגדולים, הענקים, כל אחד. זה לא ענקים כאלה, זה לא ענקים ששווים משהו, זה ענקים של תוהו אלה. ענקים של תורה! ענקים של לב! כמו אברהם! לב גדול! ענקים של גבורה! ענקים של מידות! ענקים של אמונה! ענקים של עשייה! ענקים של קדושה! ענקים של אהבת ישראל! ענקים של מתיקות, ענקים של אור. בני בניו של אברהם אבינו, בני בניה של שרה אמנו, בני בניהם של האבות הקדושים, של האמהות הקדושות, של התנאים, של האמוראים, של הצדיקים, של הקדושי עליון, של אור החיים, של הבעל שם טוב. של הבבא סאלי, של הבן איש חי, של כל הצדיקים הגדולים. בשביל זה אתם עומדים פה. בשביל לגדול ככה. ואז נברחו בכלל כל משפחות האדמה, והעולם כולם התהפך מהתורה הזאת. אחי, רעי, אהובי. אני זכיתי לגדול בבית של אבא גדול. ראיתי מה זה אבא גדול. ראיתי שזה אפשר, שזה מציאות, שזה קורה, שלא צריך שזה להיות 2.5 מטר, גם במטר 70 אפשר. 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 אני כל היום מסתובב, מפה לשם, משם לפה, כל פעם פוגש אנשים, אתה הבן של הרב אליהו, חייב לספר לך סיפור על אבא שלך. עוד ספר, עוד סיפורים, עוד מופתים, עוד דברים מופלאים, לא נתפסים. עוד סיפור, עוד סיפור. רק שבוע שעבר, בא לי מישהו, אומר לי, חייב לספר לך. הבן שלי מראה לי את הבן שלו. אומר לי, הבן זה לא דיבר. לא דיבר. באתי לאבא שלך, שם את האצבע, אדוני שפתיי תפתח ופי יגיד לתך, התחיל לדבר. זה, הסיפור הזה, אני מכיר אותו כבר פעם רביעית. בטח יש עוד 30, אני לא מכיר. אבל הסיפור הזה עצמו, כבר פגשתי 4 אנשים שסיפרו את הסיפור הזה. איך זה עובד? איך זה קורה? מה, הרב רופא? איך זה קורה? פגשתי מישהו, שבוע שעבר, אומר לי, 14 שנה לילדים, לילדים. באתי לאבא שלך, בירך אותי, 9 חודשים, בן. זה גם שמעתי את זה 100 פעמים, את הסיפור הזה. אבל עוד, כל אחד זה פלא, איך זה קורה? באה אישה אחת אומרת לי, שבוע שעבר, רק שבוע, רק סיפורים משבוע שעבר. אני ככה כבר 7 שנים ככה מספרים כל הסיפורים, עוד אחד, עוד אחד. איך זה קורה? מה אדם, כוסה? לא, חס שלום, אסור להיות כוסה. מה זה? שם השם מתגלה בתוכך, זה הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. הקטן מקום. תוריד טיפת הגאווה, הכל יהיה בסדר. אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, תזיז את הגאווה, הכל יבוא. אחי ואי אהוביי. האמת, אני מדבר אליכם, אני גם מקשיב. אני אומר לעצמי, וואי, זו שיחה טובה. אולי גם אני אעשה ככה. אהביי, שאני אזכה גם לעשות ככה.
אבל שאני אקשיב לדברים שהאבות מדברים עלינו, שהאימהות מדברות עלינו, שהתורה מדברת אלינו, שהקדוש ברוך הוא קורא אלינו. הלוואי נזכה. נזכה באמת. אין לנו ברירה. זה ככה אלוקים עשה אותנו. אם אנחנו לא ככה, לא טוב לנו. אנחנו מתבלבלים עם עצמנו. עושים שטויות. כי זה לא מתאים לנו, אנחנו נבראנו אחרת. אז עושים שטויות. אל תעשו שטויות. תהיו גדולים, הכל יהיה בסדר. איך עושים את זה? כתוב, קום בבוקר מוקדם. אין עם כלביא יקום. אומר רש"י, מה זה לוי? וכארי התנסה, קמים בבוקר לקרוא קריאת שמע. תסתכל רש"י. ככה מתחילים להיות גיבורים. לקום בבוקר. לשבור את הקרח. בני אבא בני אדם. היכה את האריג בתוך הבור ביום השלג. גבר. גבר כארי. כך מתחיל לשולחן ערוך. קום בבוקר. מתחיל מזה. אפשר? זה הכל, גבר בלימוד, גבר בכוונת התפילה, גבר. אדם פותח כפתחו של מחט, תמשיך את המכיר. אבל שזה אתה לומד בשבעה, מה אתה לומד בשבעה? רק את זה אתה לומד. איך כל הלימוד אמור לגדל אותנו, לעם, להחזיר אותנו למקום האמיתי שלנו. זהו, אחיי ורעיי. אני סיימתי. לא שסיימתי באמת, כי צריך למקום אחר, אבל אני באמת נמצא פה כל הזמן. אבל לא... אז אני צריך... הגוף צריך ללכת למקום אחר. אבל אני איתכם כל הזמן. אוהב אתכם, אוהב את הישיבה הזאת, אוהב את הרב שניאור, אוהב את הרמים, אוהב את התלמידים. מתפלל לכם שאתם תהיו גדולי ישראל. שתגדלו באמת. שתהיו גדולי ישראל, כי עם ישראל צריך גדולים. אני אסיים בסיפור קטן ואומר לכם אותו. דבר קטן קטן, אבל חשוב חשוב. לפני כמה חודשים שמתי לב לעובדה, המאוד פשוטה, שבחמישים השנים האחרונות, משחרור ירושלים ועד היום, עם ישראל גדל פי שלוש. היינו 2.2 מיליון, אנחנו 6.6 מיליון. מכובד, נכון? אבל עולם התורה גדל פי כמה בחמישים השנים האחרונות. פי כמה הוא גדל. אז אני אגיד לכם, לפני שחרור ירושלים היו 3 ישיבות גבוהות בכל הארץ. זהו. היום יש 90. וכל ישיבה היא פי כמה בגודלה. גדלנו בערך פי 50. כשהרב שניאור, אבא שלך היה רם בישיבת הכפר הרוי, כמה ישיבות תכנות היו בכל הארץ לפני 50 שנה? 5, 6. כמה יש היום? 120. אמר לי, כך אליך מאנגלת. יש גם 120 אולפנות. הבנתם? את הגדילה הרוחנית שעם ישראל גדל. אני מספר לאנשים שהיינו מאמינים לי. כשאני הייתי בחור במרכז, אני הולכים להתפעל בכותל, היה מניין אחד בכותל בנץ. לך עכשיו, תראה כמה יש לך כל פעם בנץ. 50 מניינים. כשאני באתי לרש בלפני 40 שנה, ל"ג בעומר, אולי 10,000 איש. לך עכשיו. 600,000. אין אוטובוסים במדינה. לא אני אומר לכם סתם. זה מה שאגד אומר. נגמרו לנו אוטובוסים. אין מספיק. מאיפה זה בא הדבר הזה? מי עשה את זה? איך גדלנו פי 50?
אלוקים הבטיח ועושה. למה אני מספר לכם? כדי שתהיו מבסוטים, זה בסדר. מה נראה לכם יהיה בשנים הבאות? אלוקים יוריד רגל מהגז? יוריד מהלך או יגביר מהלך? יוריד או יגביר? יוריד או יגביר? יוריד או יגביר? יוריד או יגביר? ואתם הנהגים. ואתם הנהגים. ואתם לומדים פה איך להגביר כוחות, כי עם ישראל הולך לצמוח. אנחנו צריכים להיות היום גוי גדול, וכל אלה של תל אביב צריכים להיות גוי גדול, כל אלה של אלה צריכים להיות גוי גדול, כל שנמצאים בפנסילבניה יכולים להיות גוי גדול, בפטרבורג, מה שקרה שם השבוע, צריכים להיות גוי גדול, כל שבצרפת צריכים להיות גוי גדול. זה תפקידנו. ובעזר השם, קדוש ברוך הוא שקראת איתנו ברית ונשבע לנו, לא יפר את בריתו ולא יפר את שבועתו, ונפתח פתח כפתחו של מחט, יפתח לכם פתח כפתחו של אולם, אמן ואמן. אמן. השם בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אוי אוי אוי, השם בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, את תורתו. השם בחרבנו מכל העמים. תודה רבה, תודה, מה שאתם עושים בישיבה. תודה רבה ידידיה, תודה רבה לישי, הרב גמר, גמר של הצבא, טוב אחרונה בישיבה. השם בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, איי איי איי. השם בחר בנו מכל העמים. עברנו הרבה גלגולים עם הבן שלנו, כל מיני דברים. הרב היה רב הצליח לאשתי, שם כבר חסיד עם הדרגות, אל תדאגי, ברוך השם. מה אמר לה הרב? בסוף הוא קם, קם ועמד על הרגליים, אמרתי לשבת. ואתה לנו את תורתו, את תורתו, אשר בחר בנו מכל העמים.